וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. אנחנו נמצאים עוד במדבר, בהר סיני, וכבר מכינים אותנו לקראת מצוות השמיטה. דבר בני ישראל ואמרת להם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לשם. הארץ צריכה לשבות. שאלו רבותינו, רש"י מביא את זה, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? למה פה מוזכר במצווה הזאת יותר משאר מצוות המילה הר סיני? דבר שלא נאמר מצוות אחרות. הרי כל המצוות נאמרו בסיני. אמנם, זאת אומרת, האמת היא ככה, שיש חלק מהמצוות שנאמרו באוהל מועד וחלק ברבות מואב, אבל כנראה גם שורש המצוות, עשרת הדיברות זה כולל את הכל, כי זה שורש של הכל. אז ממילא זה נחשב שכל ימר בהר סיני, אבל חז"ל אומרים יותר מזה, שהפרטים והדקדוקים היו בסיני, כנראה באוהל מועד היה צריך רק עוד הרחבה ועוד הסבר להסביר, או חזרה. אינני יודע מה ההבדל בין הר סיני לבין מה שכתוב בדבר השם באוהל מועד לאמור. במיוחד שהרמ"ן אומר שתפקיד של אוהל מועד היה להמשיך את מתן תורה, מה שהיה בהר סיני, להמשיך את זה באוהל מועד, מה שקיבל הלאה את התורה בהר סיני. ובאוהל מועד הוא קיבל. בהר סיני היה היסוד והמשיך באוהל מועד. ולא רק זה, אלא גם אנחנו רואים נותן התורה, לא רק נתן התורה, נותן התורה של כל דור ודור, את ההבנות שהדור צריך לתורה, זה ניתן בבית המקדש בעיקר. היום שבית המקדש חרב, אז חסר בתורה, אבל בכל זאת כנראה במקום של המקדש התורה יורדת, כי אפשר להקריב קורבנות במקום של המקדש. להלכה אנחנו פוסקים שאפילו בלי בית אפשר להקריב, יש שתי קדושות, יש קדושת בית ויש קדושת מקום. קדושת מקום נשארה, ואפשר להקריב שם קורבנות אבל בלי שאין בית. אלא מה שמיטה, נאמרו כללותיה פרטיה דקדוקיה בסיני, אף כולם נאמרו פרטיה דקדוקיה בסיני. בתורה יש הרבה מאוד פרטים בכל מצווה ומצווה. ואנו עדים לכך בימינו עוד יותר. למה? בימינו אנחנו רואים שכותבים ספר על כל דבר. מוקצה יש כמה ספרים. רפואה בשבת יש כמה ספרים. כל דבר ודבר, על בשר וחלב יש כמה ספרים, על כל מיני דברים, שמיטה יש ים של ספרים, כל מצווה ומצווה יש כל כך הרבה פרטים וכל פעם מתחדשים פרטים. אפילו על פרטי הלכות כמו דין ישיבה בתור ד' אמות של מתפלל יש ספר שלם, או תענית בכורות בערב פסח. הפשוטה מנוירבך כש... ראה את הספר, תענית בכורים בערב פסח, וזה ספר עבה, הוא עמד ותמה, איך אפשר לכתוב כל כך הרבה, אבל אחר כך כשהוא ראה את הספר, הוא ראה שבאמת יש, אפילו במצווה של תענית בכורות בערב פסח, וגם ספר על דברים שבכתב יתר שלום רם בעל פה, בחור ישיבה כתב ספר יפה בנושא הזה, ספר שלם. שתגז, דיני ברכת המזון, ברכות בכלל, כל דבר. מכל שכן בניינים מקיפים יותר, כמו מוקצה בשבת, רפואה בשבת, דיני תפילה, הלכות כשרות. ואין סוף דברים שפרטי המצווה רבים מאוד. כיוון שפרטי המצוות הם כל כך רבים, אחד מהתלמידים שסרח בישיבת ולוז'ין, אדם מפורסם מאוד, תלמידי ולוז'ין, אמר פעם, כנראה לחברים שלו, איזה מזל יש ליהודים שבבית הכנסת אין פעמון כמו בכנסייה להביא. בכנסייה יש פעמון שזה אחד מהדברים הבולטים. בבית הכנסת אין דבר כזה. שאלו אותו, מה אכפת לך? איזה מזל שאין בבית הכנסת פעמון? למה? אומר, חסכתם מסכת שלמה. למה? מסכת פעמון. אם היה פעמון בבית הכנסת, אז היו צריכים לבאר ממה עושים את הפעמון, באיזה צורה יהיה הפעמון, מי יעשה אותו, איפה יתלו אותו, מי יצלצל בו, מתי יצלצלו בו, כמה יצלצלים בו, ועוד ועוד פרטים ופרטי פרטים. הוא גם כן
ראה את הפרטים ושם לב לפרטים האלה. תסתכל איתו ביחד. אנחנו מדברים על פרשת בהר סיני. אני אסכם בשתי משפטים. למה בהר סיני? חתם סופר אומר שלמה על מצוות השמיטה כתוב בהר סיני, כי זה נס גלוי, ששנה שלמה אנחנו לא עובדים את האדמה ולא מתים ברעב. זה דבר אחד. דבר שני, פרשת בחוקותיי יש עוד נס. שתי ניסים יש פרשת חוקותיי. שאנחנו נלך לגלות, נהיה נרדפים והאויבים ירדפו אותנו ונשאר קיימים. נס קיום האומה בגולה. בארץ ישראל היה נס קבוע, אז מדבר במדבר סיני, לא, במדבר סיני. זאת אומרת, נס קבוע ששמיטה מראה שהתורה ניתנה בהר סיני, שהארץ שובטת שנה שלמה ולא מתים ברעב, זה בארץ ישראל. בגולה קיום האומה, ויש עוד נס, מה שכתוב פרשת בחוקותיי, שארץ ישראל תהיה מדבר כל זמן שאנחנו לא כאן. וזה הנס הזה התקיים 2000 שנה, אף עם לא הצליח להקים פה מולדת. אז עכשיו אנחנו מדברים מה זה פרטיה ודקדקיה. אז הוא אמר, אם היה פעמון בבית הכנסת כמו להבדיל בכנסייה, היה צריך מסכת שלמה לבאר את כל הפרטים. וכל הפרטים האלה אנחנו רואים, זה הכל נאמר מסיני. כל זה נחסר משום שם פעמון, והוא לא ידע שזה גדותם של ישראל. שהם מדקדקים בכל פרט של המצווה, ממש כמו אמן שמצייר שגדלותו היא הדקדקנות. אני ראיתי פעם, אחד מהבחורים פה בישיבה היה צייר. הוא התמחה לצייר פרופטים, פנים של בני אדם. יום אחד הוא ביקש ממני רשות לצייר אחד הילדים שלי. הוא צייר את הילד, ואני רואה אותו יושב שם וממשיך, ממשיך. שאלתי אותו, גמרת, מה אתה מצייר עכשיו? הוא אומר, אתה לא מבין. העבודה העיקרית זה פה להוסיף צללית, פה להוסיף קו, פה נקודה, פה לערבב את הצבע. זה הגדלות של האמן, הדקדקנות, הדבר, הפרטים המיוחדים, השלמות של הדבר. השלמות נעשה דווקא על ידי פרטים ופרטי פרטים. כך ישראל, הם אמנים בתורה, זכו את הדוגמה אחד. מפעמון, לא יודעת תפסתי. הוא אמר, יש לנו מזל שאין פעמון בבית הכנסת. כי אם היה פעמון בבית הכנסת, היה עוד מסכת בש"ס. מסכת פעמון. היה צריך להסביר ממה עושים את הפעמון, איפה שמים את הפעמון, מי יעשה את הפעמון, מי זלזל, כמה... וכל מיני פרטי פרטים שיש בכל הלכה יהודית, הוא כאילו קצת לעג לנו שיש יותר מדי פרטים בכל דבר ודבר. הוא לא ידע שזה הגדלות שלנו. מי אמר זה? רגע, מי... אני לא רוצה להגיד את שמו. אדם מפורסם מאוד. מאוד מפורסם. ישראלי הוא בוי. יהודי, שלמד בוולוז'ין. יהודי שלמד בוולוז'ין. אני הבנתי מי זה, בסדר. זו הגדות שלנו, שאנחנו יש לנו דווקא בגלל פרטים, פרטי פרטים. זה האמנות. אולי גם אפשר להוסיף שבדורנו אנחנו יכולים קצת להבין את זה. היום, פעם היו אומרים, מה רבו מעשיך השם? כשהיו רואים הר גבוה או ים גדול, היינו מתפעלים מגדלות השם. היום יש ננו, אתם יודעים מה זה ננו? היום, כמה שיותר קטן, זה הגדלות שאנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא. חוקרים היום את הקרוזומים, את התא, ננו זה הדברים הקטנים דווקא. היום ההנדסה של ננו. יש לכם מחשב בשעון אפילו. פעם המחשב היה כמה חדרים. דווקא הדיוק הקטן הזה, זה מה שהיום, אנחנו יודעים מה זה חיידק. מה חיידק קטן יכול לעשות, להרוג בן אדם. או
או קריש יכול לעצור את בלב, קריש קטן, דם שנקרש, יכול לעצור את כל זרימת הדם ולהרוג את הבן אדם. היום אנחנו יודעים שהדברים הקטנים גם כן חשובים מאוד. אז עכשיו ככה, אז התורה מדגישה, שאל תשאל למה יש בשמיטה כל כך הרבה פרטים ודקדוקים, פרטותי הדקדוקים מסיני, כי זה התורה, זה הגדלות של עם ישראל, שהגדלות של עם ישראל שצריכים לדעת כל פרט ופרט בדיוק נמרץ. זה העבודה שלנו, לדייק. עכשיו, בחז"ל אומרים לנו שכל הדברים הללו זה כבר קשור, כלול בתוך התורה, מה שתלמיד ותיק עשוי להורות לפני רבו, כבר נמסר הלכה למשה מסיני. יקשר אורחי עם הקדוש, מדוע הדבר הזה נאמר במצוות שביעית, ולא בתחילת המצוות ובסוף המצוות? מדוע הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תדע לך, כמו ששביתה כל הפרטים נאמרו בסיני, ככה כל המצוות נאמרו בסיני. שואל אורחי עם הקדוש, ולמה זה נאמר דווקא פה? עונה החתם סופר, בגלל שזה מראה לך שזה הנס. שמיטה בלי נס אי אפשר להתקיים. מצוות שביעית מוכיחה שהתורה ניתנה בסיני. שרים חלילה, התורה הומצאה על ידי אדם, כיצד הוא המעיז לבקש לעשות מצווה שכל כך קשה לקיימה, שנה שלמה לא לאבד את האדמה, בזמן שהיובל נוהג זה שנתיים, וזאת בשעה שכל האומה כמעט קויה בחקלאות. אלא מה? רק אדון העולם, שנתן תורה בסיני, יכול לצוות זאת ולהבטיח ברכה ועשת התבואה לשלוש השנים. אמנם, יש עוד מצוות שזה נס, כמו ולא יחמוד איש את ארצך, שעולים לרגל. בחג, כל עם ישראל עוזב את הבתים, הוא הולך לרגל. אז באותו זמן האויב יכול לפרוץ, אין מי שיצור אותו. אבל הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. ולא יחמוד איש את ארצך, הדבר חוזר בכל שנה שלוש פעמים. הארץ המוקפת אויבים, שיודעים את התנהגות אנשי המקום, ולא יצטרכו לחשוש שהאויב ינצל זאת, לא פוחדים. ואכן, אומר רבי יצחק זילבר, הוא התייחס למצווה הזאת, ממנה אני למדתי את זה. רבי יצחק זילבר אומר ככה, שבכל ההיסטוריה לא מצאנו שמישהו ניצל את החג להתקיף את ישראל. הקדוש ברוך הוא לא נתן. לא... הכניס בליבם של האויבים לא לתקוף בחגים. ההיסטוריה מעידה... מה מלחמת יום כיפור בזמננו? זה היה נס גדול דווקא שיום כיפור. ככה אפשר היה להביא את הצבא. אם זה היה ביום רגיל היה אסון הרבה יותר גדול. כי הכבישים היו מלאים. אי אפשר היה להביא את הטנקים. ככה גם אי אפשר היה למצוא את החיילים. כל אחד היה בעבודה. ככה כולם היו בבתי כנסת, אפשר היה לאסוף אותם. מהכבישים היו פנויים, אפשר היה להעביר את הנשק לחזית. כמה היום מספר ישראל בכל הארץ, בזמן שבית המקדש היה בערך? אני לא יודע, משערים על ה... החוקרים חושבים שארבע מיליון, מה הם יודעים, אנחנו לא יודעים. כולם נכנסו לירושלים בכלל? בכלל איך אפשר להיכנס לירושלים כל כך הרבה? לא יודע. אני בכל המועד לא אפשר להיכנס שם, בברכת כהנים אי אפשר להיכנס. באו גברים או כולם? עם נשים? חיים, גם נשים צריכים לבוא. גם ילדים, כולם. אי אפשר להשאיר אותם בבית לבד. כל ארבע מיליונים היו בתוך ירושלים. באו הרבה אנשים. חזרנו אומרים שבאו מיליונים. אני לא יודע איפה אפשר. אין מקום. יותר מזה, אני ראיתי איך ששוחטים כבש ומנקים את החלקים שצריך להביא על המזבח. עשו תרגיל, אם היינו צריכים להקים קורבן פסח, איך זה יהיה? לקח יותר משעה. הכבש, רק גדי אחד. להפשיט אותו, לנתח אותו לאיבריו, להוציא את מה שצריך למזבח, הכל לקח בסביבות השעה. תאר לך שם אלפים או עשרות אלפים שכבשים כאלה, איפה זה נכנס? לא מבין. נס על נס. בכל זאת, למרות שאפשר היה להגיד גם בעלייה לרגל, מצוות השביעית היה דבר בולט יותר.
וגם שמיטה יש בזה גם בימינו. תכף תראו מה זה בימינו. נס השמיטה עדיין נראה גם בימינו. הן מן העונשים שבהם מלכים לא לשמיטה, והן מן הברכה ששורה במשקים ששומרים שביעית. וכמו שביאר החזון איש, יש כאלה שרוצים להגיד שהנס הוא רק נאמר כשמצוות שמיטה מדאורייתא. אם מצוות שמיטה לא מדאורייתא, אין את הנס הזה שציוויתי את ברכתי בשנה השישית. אבל החזון איש נגד זה. החזון איש אומר ככה, הרי מה שחכמים עושים, מסכימים בשמיים. מכיוון שחכמים החליטו לשמור שמיטה גם בזמן הזה, אז בוודאי גם בשמיים שומרים על השמיטה. אומר החזון איש שנס של שמיטה אף פעם לא היה נס גלוי מדי, כי הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים גלויים, הקדוש ברוך הוא מסתיר את הנס. אם הנס היה מדי גלוי, זה מפריע לבחירה החופשית. אפילו בקריאת ים סוף היה רוח שערה כדי להסתיר את הנס, שאנשים יחשבו בגלל רוח השערה הזה נפקע הים. כי זה מפריע לבחירה החופשית של האדם. וכבר העיר בעל נועם בן המלך על הכתוב, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, וציוויתי את ברכתי בשנה השישית. ושואל נועם בן המלך, ואם לא נשאל, לא צריך לדאוג שיהיה לנו מה לאכול? אלא, אילו לא היו שואלים, היה נס, נעשה באופן שלא יורגש היה כנס. אך כיוון ששאלו, כבר ירדו מדרגה. ואז בלי נס, הם לא יכולים להתקיים, צריך בו את הנס. ואם צריך את הנס, זה לא טוב. איך אמר רב חנינא בן דוסא? רב חנינא בן דוסא אמר לביתו, ששמה בתורת חומץ במקום שמן בנר של שבת, אמר, מה השאלה? השמן דולק כי השם רוצה. חומץ ידע גם כי השם רוצה, וכך זה קרה. הגמרא מספרת, כשאדם צריך ניסים זה לא טוב. מי שרואה את הקדוש ברוך הוא רק דרך נס זה לא טוב. גוי אמר, אפילו גוי אמר, מי שמחכה לניסים, זה בושה לנס הכי גדול. המציאות שיש עולם כל כך משוכלל, זה נס הכי גדול, שיש עולם. זאת אומרת, מי שמחפש ניסים מחוץ לטבע, הוא ממעיט את ערך הנס הכי גדול של הטבע. לכן באמת כתוב, חוק נתן ולא יבוא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות ניסים, כמה שפחות ניסים. כמו שרמב"ן אומר, שיש מצווה לבטל את הפרסה של הנס, אלא שהנס צריך להיות כמה שאפשר יותר. ונסתר. מסופר בגמרא שבת נון גימל, אדם שמתה אשתו והשאירה אחריה תינוק שצריך להניקו. היום יש תחליפי חלב, אין בעיה, יש מטרנה, יש אלידון, יש כל מיני תחליפי חלב, אבל בזמנם, שלא היה תחליפי חלב, מה היו עושים כשתינוק צריך לחיות? היו לוקחים מנקת, אישה שיש לה ילד ומניקה איתה, מניקה גם עוד ילד איתה, משלמים לה. לא היה בידו כסף לזכור מנקת. נעשה לו נס ונעשו לו דדים. והנה כדנוע, אתם יודעים שיש בטבע דבר מעניין. לעיזים, כשיש רעב בעולם, לעיזים הסחרים יש להם חלב פתאום. לעיזים? רק לעיזים. צומח להם פתאום תאים כאלה שיוצאים חלב. אני שמחתי כשנודע לי, אז הבנתי את הגמרא. כל מה שלא ידעתי מהטבע הזה, לא הבנתי איזה נס גדול קרה כאן. וגם יש בגמרא, חלב של זכר, זה אין איסור של בשר וחלב. לא הבנתי מה זה חלב של זכר. עד שקראתי את העניין המדעי הזה, שעיזים בזמן רעבון, הספרים יש להם חלב. אז נעשה לו נס, כמו לעז, והניק את בנו. אמר רבא, כמה גדול אדם זה שנעשה לו נס? בתוך חלב של עזים יש שם בשר וחלב? אין דין בשר וחלב, אבל זה חלב של זכר, זה לא נקרא ממש חלב. לא משנה, בן אדם או עז, זה לא משנה. כתוב, חלב של עזים סחרים, החלב הזה אין באיסור של בשר וחלב, מדין תורה. זה לא חלב. זה לא נקרא חלב שהתורה אסרה. חלב אמו.
התורה מדגישה חלב של אמא ולא חלב של אבא. כמו ליד הסויה שלנו, שזה משהו חלב ולא חלב. כן, זה בכלל לא חלב, כן. אבל אפילו חלב של בן אדם, או חלב של בעל חי, לא, חלב של בעל חי, אצל בן אדם זה רק נס מיוחד. חלב של בעל חי, שאצל הסחרים זה לא החלב האמיתי, ועל זה לא נאמר האיסור. אמר רבא, כמה גדול אדם זה שנעשה לו נס? אמר אביי, כמה גרוע אדם זה שנשתנו לו סדרי בראשית. אדרבה, זה לא בסדר, שהוא רק עם נס יכול, היה צריך לתת לו פשוט מאוד את הכסף, וגם אז נגיד שהקדוש ברוך הוא. יש אצל במכתב מליהו, מכתב מליהו מביא מדרש, שישלים את מה שלמדנו עכשיו. במכתב מליהו כתוב כך, ארבעה מלאכים ביקשו כל אחד מה שלא ביקש השני. דוד ביקש, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם, אני אשמיד את האויב לגמרי. והקדוש ברוך הוא נתן לו. בא עשה, ביקש שאני ארדוף, ולא, והקטעה תפיל אותו. בא יהושפט ואמר, אני רק אגיד שירה, אני אפילו לא ארדוף. בא חזקיהו ואמר, אני אשכב במיטה, אלך לישון ואתה תעשה את הכל. לכאורה מי יותר גדול? דוד או חזקיהו? חזקיהו אומר, אני אלך לישון ואתה תעשה הכל. לכאורה הביטחון של חזקיהו זה הכי גדול. אומר, לא. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אני ארדוף, אשיג ואני ארוג אותו, ואני יודע שלא עשיתי כלום, זה אתה עשית. חזקיהו פחד שאפילו אם יגיד שירה, הוא יתלה את זה בזכויות שלו. לכן אמר, אני אלך לישון ואתה תעשה את הכל. זאת אומרת שצריך אדם לראות את הקדוש ברוך הוא בטבע, אבל לא כל אחד זוכר לראות את זה. בשמיטה, אז אם אנחנו שואלים, והיה כי תאמר מה נאכל בשנה השביעית, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה לכם נס. אבל באמת צריך אדם להגיע למדרגה כזאת להאמין, גם בלי נס שהקדוש ברוך הוא יעשה. עכשיו אני אקריא לכם כמה קטעים של צרות, שבאים אחרי שמיטה. בספר בית רדב"ז, על נושא של הלכות שביעית, אחד מהספרים זה בית רדב"ז, ושם הוא כותב, הוא היה נגד היתר הבחירה, יצא למלחמה נגד היתר הבחירה, אז הוא מתאר, אני אצטט את הקטע הזה ממנו. וזה לכם לדעת, אשר אחר חילול השמיטה הראשונה בשמה תו רשמם תת, אז התחיל היישוב היהודי לבוא לארץ, התחילו גם חקלאות יהודית, עד אז עוד לא הייתה חקלאות יהודית. זאת אומרת, לפני 120 שנה, 120 וכמה שנים, התחילה חקלאות יהודית בארץ. וסמכו על היתר המכירה, אז הוא אומר ככה, אחרי חילול השמיטה הראשונה בשנת רב תרש ממתת, שלח הקדוש ברוך הוא שנה שערי החגב והרבה בא ואכל את כל תרועות הארץ ויצאו כולם נקיים. בשנת רב תרש ממזיין, אחרי חילול השמיטה בשנת רב תרש ממבר, שלח הקדוש ברוך הוא מן השמיים משלחת עכברים, חמרים, והשחית את כל התרועה. אחר שנת רב תרש סמר ג' שלח הקדוש ברוך הוא לירא רחמן הצלן, וגם דבר גדול על הבקר והצאן, ותרוששו כל הידים במשאבות. כאשר אמרו חז"ל על הפסוק, אין כל אלה אשר יפעל הרקל, פעמיים ושלוש עם גבר. פעם ראשונה מוכלים לו, שנייה מוכלים לו, ורביעית הם מוכלים לו. לאחר חילול השמיטה הרביעית של שנת תרע"ש, נדלדלו ישראל באופן שרוב הגרנות נשרפו באש. סיבה גבוהה מן השמיים, הרבה לא הוציאו יותר מן הזריעה. דבר גדול היה על המקנה באופן נורא מאוד מאוד. משנת השביעית גופה, נתפשו גזירות על ישראל והדלות מצד שני, עד שיצאו שליש מן היהודים מן הארץ. ומי יודע כמה עומדים לצאת אם היה להם הוצאות הדרך, עד שהגויים אומרים שמיום שנכנסו יהודים לארץ, נכנסה מהרה, והארץ פסקה לתת יבולה, אוי לזנם שכך שמות. אני יודע גם הפוך. כשהיהודים עזבו את סיני, הגשמים נהיו פחות. הבדואים אמרו שם, שלא רק הגשמים נהיו פחות, כשהיהודים עזבו אפילו הדגים שבאל הריש ברחו איתם. וזה אנחנו רואים היום בגוש קטיף. גוש קטיף שומם היום. הערבים לא מצליחים לגדל. אותם ערבים, שבזמן היהודים היו הפועלים וגידלו, והם חשבו להמשיך את הגידולים, זה לא מצליח. הברכה אין להם. עכשיו, אני כאן מציין תקופות של מה שהיה אחרי הרדב"ז. יהודי חייב לעבוד על אדמה, מה שהוא יכול
לשלם לגוי שגוי עוד במישהו. לא, אסור לתת לגוי לעבוד על האדמה שלנו. אמיר אלה כמשבות, אסור. אנחנו היום, מה שעושים בפטנט החדש, זה מנתקים את הגידולים מן האדמה, שמים פלסטיק על האדמה, שמים מציצים שהם לא קשורים לאדמה בכלל, והציצים האלה שייכים לגוי. הגוי קונה אותם, זה שלו. מה זה בגמרא שתעשו את זה, תלמדו תנ"ך, יש לנו מצוות, ומלאכתם, כל מלאכתם זה סוגו... רבי שמואל בר יוחאי, אבל רבי שמואל לא אומר ככה, אומר הרבה עשו כרבי שמואל בר יוחאי ולא עלתה בידם, לא הצליחו. זה לא, זה רק ליחידי סגולה, שבמדרגה של רבי שמואל בר יוחאי, שחי באמונה אמיתית, אמונה שלמה, אנשים רגילים, יש להם אמונה חלקית. אבל אנחנו אומרים שאפילו לא להתחיל להשתדל לעשות את זה. מההתחלה אתה חייב לעבוד על האדמה, אבל זאת אומרת, אתה יהודי חייב לעבוד. אל תעשה אפילו ניסיון לתת למישהו. או כן אפשר לתת למישהו שבעל הבית זה יהודי. לא יודע, זה תלוי בגדלותו של כל אדם ואדם, זה לא פשוט. עכשיו, מוצאי שביעית של שנת תרצ"ח, שמיטה הייתה בתרצ"ח, אז היה לילה קריסטלנאכט, שפיצצו את בתי הכנסת בגרמניה. בי"ז אלול תרצ"ט, זה גם מוצאי שביעית, פרצה מלחמת העולם השנייה. בשנת תשל"ג הייתה שמיטה, מיד לאחר מכן יום כיפור, תשל"ד, מלחמת יום כיפור. פרצה מלחמת יום כיפור, איבדנו שטחים בארץ ישראל. בערב שמיטה של תשל"ד, כ"ד אלול תשל"ג, מכרו את ארץ ישראל ביתר מכירה, נחתם הסכם אוסלו, שאז היה קרוי הסכם הזה בעריך התחילה, הגימטריה של המילים עלה זה 890, כמניין הגימטריה של המילים יותר מכירה. ומי נהיה אז יש פיגועים קשים בארץ ישראל ללא הפסק. לעומת זאת, אנו רואים שבמשקים ששמרו שמיטה הייתה ברכה, במשק הממיות שמרו שמיטה כלכתה, היו פלאים. הילדים, שבשנת תשי"ב אז היה מאוד קשה, היה גם כן השגחה מיוחדת לגבי פסח, כדי שבפסח יהיה מה לאכול לשומרי השמיטה. נכנסה אונייה מצרית למים הטריטוריאליים של ישראל. חיל הים יצא נגדה, המלאכים המצרים קפצו לתוך סירות וברחו, ואונייה מלאה בצל נשארה תקועה במים, וחילקו את זה לשומרי השביעית, את הבצל הזה. גם ככה כתוב כאן. בשנתה של שנת השמיטה היו באותו שנה בריאים יותר מכל הילדים שבאזור. בא הרבה ונחת על השדו של כל מיעוט ולא פגע מאומה, לקה ואף עפר לשדות אחרים. היה להם פרדס שהיה צריך לעבד אותו גם בשנת השמיטה ולא איבדו אותו כפי הוראת משרד החקלאות אלא רק לפי ההלכה. והפרדס הזה הניב יותר פירות מכל אתר בארץ כמותו, עד שהחיים על החקלאות בארץ עבדו משתוממים. משנת תשל"ב ערב שמיטה היה יבול התפוזים פי שלוש מהרגיל באותם במשק ששומר שמיטה. כמו כן, אתם יודעים, בכרמים של שנת השמיטה הייתה ברכה עם ביבול הגדול של שנה שלי. אתם יודעים שכל שנה של שמיטה היה יין של שמיטה הכי טוב. היה מה? היה יין של שמיטה הכי טעים, של אוצר בית דין. כל השנה. כל השנים, היין של שמיטה זה היין הכי טוב. הם היו תמיד רוצים להוציא את זה לחוץ לארץ, לתערוכות, אבל אסור להוציא פירות שביעית לחוץ לארץ. אבל זה כבר ידוע, היין של שמיטה זה היין הכי טעים. וכן טיב היין שטעמו משובח יותר מבכל שנה. בשנת תשנ"ד גידלו חקלאי חסלת בגוש קטיף על מצב מנותק שלא קשור לאדמה, כפי שפסקו גדולי הפוסקים בארץ ישראל, והנה הייתה להם ברכה בעמלם. וכל האחרים שבחנו את העניין אמרו באופן ספונטני, ברכת השמיטה. הברכה שהקדוש ברוך הוא שלח להם, ראו את זה בעיניים. וכתוב, על החורבן שיהיה בארץ ישראל בגלל עונש השמיטה, ושעממו אויביך עליה, והייתה ארצכם שממה וערכם יהיו חורבה. למה? אז תרצה הארץ את שבתותיה כל ימי השמה. כל ימי השמה תשבות את אשר לא שבתה בשבתותיכם ושבתיכם עליה. בגלל שמיטה תהיה גלות. וזו בעיה גדולה. אנחנו חוזרים לארץ ישראל, רוצים לקרב את הגאולה,
צריכים מאוד מאוד להיזהר ככה. כמו כן, אנו רואים שהתורה ניתנה מסיני וכך שנאמרה נבואה שהתקיימה במשך כ-2,000 שנה, והיא ושממו אויביך עליה. כמו שכתב רש"י, זו מידה טובה לישראל שהאויבים לא יוכלו להשוות. מהי המידה הטובה בזה? ונראה שהמידה הטובה בזה שרואים קיום נבואה באופן מופלא, הדבר מחזק את המודעות שהתורה היא תורת אלוקים. וגם כן אנחנו יכולים להוסיף את רש"י בתחילת התורה. רש"י בתחילת התורה לומד את השאלה של רבי יצחק. רבי יצחק אומר, למה הקדוש ברוך הוא פתר בבראשית? כלומר, יבואו הגויים ויגידו לי סתימתם, שכבשתם ארץ שבע אומות, ואז אנחנו נאמר להם, זה לא נכון, האלוקים עשה את העולם והוא נתן למי שהוא רוצה, לכן הוא נתן לנו את ארץ ישראל. אז יש שאלה גדולה, בשביל מה נכתוב את זה? הרי מי יודע שכבשנו את ארץ ישראל מהשבע אומות? רק בגלל שזה כתוב בתורה. מישהו בא לאמריקה בטענות למה גנבתם את האדמה מהאינדיאנים? אף אחד לא בא בטענות. כל אירופה, הערבים, כבשו את כל אפריקה, את צפון אפריקה. מישהו בא אליהם בטענות שהם כבשו את צפון אפריקה מהבורים, מהתושבי המקום? לא. זה ככה מקובל בעולם. רק אצלנו. וככה הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שיבואו גויים ויטענו דיסימטה, ותמיד נצטרך לענות להם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. זה יחייב אותנו להתחזק בתורה. מה שהגויים צועקים לנו כל הזמן דיסימטה, מה שברור, כל הזמן יש תמיד דיונים נגדנו. עכשיו, קדושת הארץ במצוותיה, נקרא את ההמשך. ציון דורש אין לה. הנביא מתלונן ואומר, ציון דורש אין לה מקלט דבי דרישה. על זה מתלוננים, למה אין כאן דרישה? אומר רבא בנאל, קדושת ארץ ישראל מעצמיותה ונוספה עליה קדושה מחייבת מצוות על ידי גיבוש חילוק הארץ. לא בגלל המצוות ארץ ישראל קדושה, אומר רב זאבין, אלא בגלל שארץ ישראל קדושה יש לה מצוות. וכאן אנחנו נגיד שזה שני הכיוונים נכון. המצוות מקדשות את הארץ, והארץ מחייבת אותנו במצוות מיוחדות. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בברכת מעין שלוש. אני אקרא לכם מה שאנחנו אומרים בברכת מעין שלוש. מה אנחנו מברכים? כשאנחנו מברכים על מעין שבע, על מפרי ממין שבע, מה אנחנו מברכים? נוחה מפריה ונזבה מטובה. נוחה מפריה, בשביל מה? אומר רבך, הפירות של ארץ ישראל יש בהם כוח רוחני. אנחנו מבקשים לאכול מהפירות כדי לזכות לקדושה שיש בתוך הפירות. ארץ ישראל מגדלת דברים קדושים. יש בזה קדושה, יש בזה כוח. גם כן אנחנו יכולים לראות במידת מה הירקות והפירות של ארץ ישראל יחסית לכל מיני מקומות בעולם יותר טעים. יש דברים שבמקומות אחרים יותר טעימים, אבל זה פרטים. אבל אם אנחנו לוקחים את כל המכלול, את כל הפירות והירקות, מה שגדל בארץ בדרך כלל יותר טעים. אנחנו אכלנו במקומות שגדלו באירופה או אמריקה, בדרך כלל, אני לא יודע איפה אתם גרתם, ברוסיה, בפירות של רוסיה. אתם זוכרים את הפירות של רוסיה? איזה טעם יש להם? הייתי בהונגריה, ראיתי שם, הייתי רק בהונגריה זמן ממושך, ששם ראיתי זה. לא דומה לארץ בכלל. היה כאן, למד בישיבה בחור, שהוא אמר שהוא היה ב-80 ארצות. 80 ארצות. הוא אמר, אני יכול להעיד לכם, אני הייתי ב-80 ארצות. הפירות של ארץ ישראל זה הם הכי טובים. פירות וירקות ביחד, אתה מסתכל הכל ביחד, לא פרי אחד מול אחד, אלא מכלול מול מכלול ומה שבארץ ישראל הכי טוב. הקדושה ניכרת, חז"ל אומרים שהקדושה מוסיפה טעם בפירות. לכן כשחרב בית המקדש, נתמעטו הפירות ונתמעטו הטעם. ועכשיו שחוזר, אני זוכר התחלנו לגדל בארץ דברים, היה כלום, קטן מאוד הכל היה, לא היה שום ברכה.
אבל כשהתחילו היהודים לבוא לארץ בהמונים, הם נבנו ישיבות, אז השתנה הכל. אומר אברבנאל כך, אמיתת העניין זה הוא, שארץ ישראל יש לה בעצמה סגולה נפלאה ויחס גדול לקבל הניצוץ האלוקי. וההשגחה העליונה תתייחד באותה הארץ באופן נפלא, מה שאין כן בשום ארץ אחרת. והארץ ההיא מצאתי בעם הצבא אצל עליונים נבחרת מכל הארצות, ומלבד העם היושב בה, בלי, היהודים מוסיפים קדושה בזה שם כאן, אבל היא מקודשת בעצמה. ולכן היו רוב המצוות תלויות בארץ, כי הם היו בכלל עבודתה. אומר, בגלל קדושת הארץ יש לנו כל כך הרבה מצוות. כדי להעיד על איכות זה של הארץ באה מצוות שמיטה, כדברי הלל שם, ושבתה הארץ. אומר, מה זה שבתה הארץ? הארץ יש לה שבת, כמו שהרי סיפרת לכם, שהרב קנמן היה הולך לעצים בשנת השמיטה ואומר להם שבת שלום. אילני, שבת שלום אילני. כי הארץ תקנה קדושה בשנת השביעית, כאשר אדם קונה נפש יתרה בקדושה ועם השבת. וכן כתב גם אברבנאל, ארץ ישראל נבחרת ונחמדת לפניו יתברך מתוך כל שאר הארצות. כמו שהעם ישראלי נבחר מכל שאר העמים, ומפני זה רצה הקדוש ברוך הוא, שכמו שהאומה הנבחרת תעשה זכר בשיטת היום, השביעי, השבת זה שבת של היהודים דווקא, וגוי יעשה. לא צריך לשמור שבת ואסור לו לשמור שבת יהודית. האומה הנבחרת יש לה שבת מיוחדת, אל פינת הקדושה לבריאת העולם וקדושו. כך הארץ הנבחרת, תעיד על זה בשמיטתה בשנה השביעית, וכאילו הארץ היא למעלה קדושתה, היא מהיותה בלתי מדברת, הרי הארץ אין הפה. אבל המציאות הזאת מעידה על הקדושה. אם הייתה בלתי מדברת, אבל למרות שאני לא מדברת, אבל המציאות הזאת, תעיד בפינה הזאת מה שהעיד עם ישראל בשבתותיהם. אותו ארבע חודשים יהיה שמיטה? מה? אותו ארבע חודשים יהיה שמיטה? לא, זה ערב שמיטה. ערב שמיטה. יש עוד שנה, שמיטה ועוד שנה ארבע חודשים. תודה. אבל כבר בערב שמיטה יש כבר הכנות. הגמרא גם אומרת, בשישית קולות ושביעית מלחמות. שמינית בן דוד בא. זאת אומרת, ערב שמיטה זה כבר הכנה לשמיטה. גם בשמיים. לא רק פה בארץ, מכינים את כל השדות לשמיטה. כבר התחילו, אני הייתי פה בשדות של שמיטה. עכשיו התחילו לעשות ניסיונות. לקראת שנת השמיטה כבר התחילו. קדושת הארץ סיבה היא למצוות התלויות בה ולא תוצאות מהן, כדברי הרב זאבי. אומר כך, הבדל יש בין ארץ ישראל לחוץ לארץ בנוגע ליחס שבין המצוות לקדושה. בחוץ לארץ הקדושה באה מכוח המצוות, כי בעצם הדברים הנמצאים בעולם אין קדושה. חוץ לארץ זה לא קדוש, רק על ידי המצוות זה נהיה קדוש. אלא שעל ידי שמקיימים המצוות התלויים בהם, מקדשים אותם. להפך הדבר בארץ ישראל ומצוות התלויות בארץ. המצוות של ארץ ישראל באות מכוח הקדושה, כי לי הארץ. לקדושת הארץ. היינו, שקדושת הארץ היא שמחייבת את המצוות התלויות בה. נמצא שבעצם הארץ כבר קבוע ועומד בכוח השמיטה, כי מצווה התלויה בארץ מושרשת השמיטה בעצמותה ומהותה של הארץ וקדושתה. ולכן, כי תבוא אל הארץ, מיד יש בה בארץ בזה בכוח. זאת אומרת, כשיהודים נמצאים בארץ אז הקדושה מתגלית, אז מיד צריך לשמור את השמיטה כדי להדגיש את זה, את קדושת ארץ ישראל. כי דברו על ארץ, מיד יש בה בארץ בזה כוח, שמיטתה בשנת השמיטה לקשת עבור. בשנה השביעית נתגלה בפועל, נושא הגנוז בה מראשית קדושתה בכוח. על ידי שיש יהודים בארץ, נוספת קדושה. הארץ קדושה, אבל הקדושה שלה יותר... אני אומר לכם, כשאני הייתי ילד לא היה כאן כלום. לא היה מה לאכול בארץ. לא רוחניות ולא גשמיות. הכל נשתנה כשבאו יהודים לארץ. ב-70 שנה האחרונות הגיעו היהודים, לפני השואה התחילו לבוא היהודים לארץ, בגלל היטלר, וזה שינה את כל הארץ. נהיה ברכה עצומה פה. משמעות ספירת השנים, ספרת לך 7 שבתות שנים, 7 שנים, 7 פעמים, היו לך ימי 7 שבתות השנים, 9 ו-40 שנה. פה יש לשאול, מדוע התורה צריכה לסכם בשבילי? אנחנו לא יודעים לעשות חשבון ש7 כפול 7 זה 49?
הבן בחיים מסביר שפה, מסביר לנו שזה סדר העולם, שאנחנו נבראנו, זה כבר לא עולם ראשון. הוא רוצה להגיד שכוונה, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא היה בורא עולמות ומרחיבה, הוא רוצה לומר שאנחנו נמצאים בשמיטה השנייה לפחות, יש מי שרוצה את עוד שמיטה רביעית. זאת אומרת, כל 7,000 שנה יש היסטוריה חדשה. ואני רוצה לקראת את החינוך, מצווה שין למד. שמעתי מהחכמים שיש בעניין היובד יסוד נפלא, וכי בו נרמזו כל ימי עולם, אמרו, שיש עניין של חוכמה גדולה וטובה, ידעו הם ולא ירצו למסור לכל אדם. אז יש כאן סוד גדול שלא כל אחד יכול להבין את זה. ואף כי לא נגלה לנו סודם, אומר, אני לא יודע את הסוד של שבע, אבל אני יודע לשים לב, השגחנו בזה, אמנם עקב השביעית סדור בהרבה מצוותינו. היינו, מחזיקים במלאכה 6 ימים, בשביעית נשבור. אחר 7 שביעיות של שנים, בעוד שנה אחת זה יובל, יש 7 שנים, זה שמיטה, אחרי 7 פעמים שמיטה, יש יובל. כמו כן נמצא כריתת ברית שהוא דבר נעשה לקיום עניין, עוד פעם חשבון 7. כמו שאברהם אבינו לקח 7 כבשות, כשעשה ברית עם המלך, הוא לקח 7 כבשות, 7 מלשון שבועה זה גם מלשון 7. אף עוד פי ששבועה זה משהו אחר לגמרי מהמספרי, אבל עצם הדבר שהשם 7 ושבועה דומים זה לזה, חן וילם שהיה חכם עשה 7 משבחות. כמו כן, לשון שבועה, שהוא מתורגם קיום, התרגום את השבועה קיימה, קיום. אמרו מן החכמים שהוא נגזר מלשון 7 וכן רבים. אומר הילקוט, כל השביעיות חביבות, 7 רקיעים עזבו לכי חביב. עזבו וכך השביעית, הרבות חביב כולם. בארצות השביעית חביבה, ובדורות הדור השביעי, ובאבות עד משה השביעי, וכן 7 הימים, השביעי חביב שבת השם. 7 השנים, השביעי תשמטה נטשת שבת השם. זאת אומרת, 7 זה משהו רוחני. אני מסביר את זה לפי המהר"ל. המהר"ל מבאר בכמה מקומות, כי עולם הטבע מרומז במספר 7. למה? למה אומר המהר"ל? תסתכלו, כל חפץ בעולם יש לו 6 צדדים. כל חפץ בעולם. אז 7 זה התוספת, זה הקדושה. לכן, למעלה, למטה ו4 צדדים זה 6. כל חפץ בעולם יש לו 6 צדדים, והשביעית היא המוסיפה את הקדושה, זה השבת. אבל גם אתה יכול לראות בטבע 7 תונים למוזיקה, 7 צבעים לקשת, גם בבריאה אתה רואה 7. 7 דברים יש. 7 צבעי הקשת. מספר 8 הוא מספר שמרמז אודות עולם הבא. למנצח על השמינית, והכלי שיש בו 8 מיתרים, שזה רמז לעולם שבעד גבולת הטבע, שמול העולם הבא. גם מצוות מילה, שהיא בשמיני יום השמיני, מרמזת על חיוב ישראל לרבוש ולשלוט על כל הטבע ויצריו, ובזה זוכים לעולם הבא. עכשיו, כל שמיטה היא גמר מחזור של קבוצת שנים טבעיות, ואחר כל שנה שביעית ישנה התחדשות בעולם. כל שכן מזמן היובל, כפי שבאר, מבאר הרמב"ן את הפסוק שבת השם, אומר הרמב"ן כך, כי ישוב הוא ביובל הכל, איש של אחוזתו ואיש של משפחתו, כי הוא סוד המבין יחריש, וזה שנאמר, ושבת הארץ וקראתם דרור בארץ, כי ארץ החיים, אף כי את עומק הסוד אני לא יודע להסביר, אבל גם מדבריו למדנו שעניין היובל הוא סיכום שכל דבר חוזר לשורשו. אם כן, אחרי היובל שמתחיל לספור מחדש זה הסיבה של התחדשות, וגם כל שמיטה זה השלמה של מספר קבוצתי שלמה, אבל אחר כך מתחיל דבר חדש, כי אומר הציוני, יש פירוש שנקרא ציוני, על התורה, כי 7 ימי השבוע רומזים למה שהיה בבריאה, מה זה העניין של השמיטה? עניין השמיטה, 6 שנים נחרוש ונזרע, ונצוונו בשנה השביעית, הארץ, אשר אין חריש וקציר, ורומז אשר יהיה בבריאה בכל הדורות. זה שמור חז"ל, שהעולם הזה מתקיים 7,000 שנה, 6,000 בהיסטוריה שאנחנו מכירים, ושנת 1,000 זה כמו שבת.
שיטה על אלפי שני אלפי אלפי, 6,000 שנים העולם מתקיים בצורה שאנחנו מכירים. שנה השביעית זה רומז לעולם הבא, זה יום שכולו שבת. שהוא אלף השביעי שיהיה יישוב חרב ותשבות הארץ, זה לא יהיה אותו עולם שאנחנו מכירים היום. אומר גינת אגוז גם כן, שבעת ימי השבוע הם כוח היצירה והשביתה. 6 ימים זה יצירה, השבת זה השביתה. הם כוללים כל חידוש העולם. בכוח השבעה כל התנה מתגלגלת, כי זה מחזור הגדול לעולם ועד. להתבונן להיות כל המחזוריות לעולם חוגגים מהשבעה. הוא רוצה לומר שזה, השבעה זה היסטוריה שלה, שמסתובבת סביב עצמה וחוזרת. עוד דבר, אומר גבעת שאול, מצוות השמיטה באה להזכיר מצבו של אדם הראשון לפני החטא, וכן לרמז על האבא, על המצב שאין עתיד לבוא. בואו נראה מה שכותב גבעת שאול על התורה. הזמן הראשון, אשר בו ברא השם את האדם, לפני שקילל אותו, לפני שאכל מצדד, ואז הוא התקלל, עליו ראוי להתענח, אנחנו מצטערים למה הפסדנו את זה. ואליו ראו להשתוקק, כי בו היה נחת רוח לאלוקים ולאנשים, כל שכן וכל שכן, כאשר ינחמנו עוד אלוקים, ואשיב אותו אלינו, שמחכה ביתר עוד אליו, לבעבור לא יסור הזמן המאושר היום בתור זכוננו. אומר, מה המטרה של שנת השמיטה? שנדע שאנחנו מחכים למשיח, שיהיה עולם אחר, עולם חדש. על כן ציוונו השם יתברך השנת השמיטה, להיות הכל הפקר, יענו דמיון מעט בזמן הטוב ההוא, כי בו לא יקוים את זאת הפרות הללו, ושנת השמיטה לא עובדים, אין זאת הפרות הללו. למה יען תשבות הארץ שבת השם, ולא יגער ולא יחו, יוכלו לסור לעבוד. כי בו, כימים הראשונים, קטן וגדול שם הוא, באמת חופשי מאדנב, כל הבריאה מוכנה, מסודרת, אדם לא יצטרך לעמול קשה. אנחנו כבר רואים היום, המכונות עושות את עיקר העבודה היום. כבר אנחנו מתקרבים לזמן המשיח. לכן היום העבודה היא אחרת לגמרי. אני עוד זוכר את העבודות, אפילו שכבר היה מכונות, אני זוכר שעשו כבישים בארץ. אנשים עבדו בידיים לשים אבנים, זה היה נורא, עבודת קשה. היום ברגע מכונות עושות, אני זוכר שהרב יהודה היה חורש עם המחרשה, את השדות, היום עם הטרקטור, הכל בקיצור ובקלות מאוד. אז השמיטה מלמדת אותנו שלא יצטרכו לעבוד. יען תשבות הארץ שבת השם, לא ייגע ולא יעפו ויוכלו לסובב ועוד. כי בו כמו ימים הראשונים, קטן וגדול שם ובית ראשי מדעניו, אין בעל הבית, כולם שווים. הכל בשווה כאשר בתחילה, שנאמר לך ולעבדך ולעמתך לסריכה, תושבך, גרים ומה. יותר מזה. ים ובעלך הם יוכלו עימן, כי דכתיב לבטחה ולחיה, דמיון שווה לזמן הבריאה ולמה שעתיד להיות, וגם זאב עם כבש. וכבר נראה כאן ימי אדם הראשון ובתחילת הבריאה. כבר ידענו לבירור, כי נתקללה אדמה בקוץ ובדרדר. קודם לכן לא היה ככה. לא היו חיות תרופות. ולזכרון העבר ולתאוות העתיד בשלמות הגדול הזה, ציווה השם יתברך שנת השמיטה, המורה על זמן הבריאה והגאולה למשיח. מה זה שמיטה? יום שכולו שבת, השמיטה מלמד אותנו כמו שבת. לבנתך לחיי שבת זכה תהיה כל תבואתה לכל, כי הוא כמו יהוד. רוצה לומר, אם תעשה את הדבר הזה, יבוא אותו הזמן אשר הבהמות והחיות יוכלו ביחד. כי לא יוכלו לכם מזה את הפעם, החיות לא יזיקו, אלא יראו עם הבהמות, לכן מי שישמור את הדברים המורים על כך, יזכה לעניינים האלה בפועל. עכשיו, גם עניין חשבונות הגאולה נמדד לפי יובלות. שם כתוב כמה יובלות עד הגאולה, וכן לפני שמיטות, כמו עיקר החשבון עם העולם 6,000 שנה, ועם מרחת חרוב, גם סדר הגאולה נמנע לפני השמיטה, כמו שאמרו אבותינו, שישית קולות, שמינית מלחמות ושמינית בן ישי בה. היינו לאחר גמר השבוע, בתחילה תקופה חדשה. חורבן הבית הראשון היה מוצאי שביעית. חורבן בית שני ויצאי שביעית. הצהרת בלפור, יצירת מלחמת העולם השנייה, סוף מוצאי שביעית. מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור. השואה גם כן נגמרה, אם אתם יודעים, בשמיטה. שנת השמיטה, השואה נגמרה באמצע שמיטה, תו שני. גם האינתיפאדה פרצה מוצאי שביעית, שנת השמיטה.
מלחמת עיראק איראן רוצה שביעית, כתב שמימה על הסכם אוסלו, ערב שביעית. מיד בשביעית יותר רוצה שביעית פוצצו על קיבוצים. בשנת שרון עלה בערב שמיטה ונהיה אינתיפאדה חדשה. אפי צבאים הם אמרו, תוכן לכלל ישראל כותב, אמרו חז"ל, במוצאי שביעית בן דוד בא, פירוש שבסוף שנת השמיטה מתעוררת תמיד התעוררות למעלה על דבר ביתו של משה בן דוד, שעד ביתו קרובה, מפני שזה אז רצון, שעת רצון לפני הקדוש ברוך הוא. אם רק נהיה זכאים לידי תשובה ועשים טובים, אפילו שלא בדרבה כל כך. זאת אומרת, העולם כל הזמן מתחדש, הקדוש ברוך הוא מחדש את העולם בכל יום תמיד, כמו שכתוב, לעושה הורים גדולים, לא לעשה אלא לעושה. אבל הבריאה היא לא אחרת, אלא היא מתחדשת מיום ליום. אכן אנו רואים שינויים בבריאים. אנחנו רואים כל הזמן שינויים בבריאים. אין למה? ברוך הרי כל הזמן מחדש, לכן אם יש, אצל הצמחים רואים את זה ברור, אם יש הרבה שמש, אז הם צומחים לרוחב. אם יש חסרות של שמש, הם צומחים לגובה כדי לספוג. הכל מתאימים את עצמם. כי העולם כל הזמן מתחדש. הגוף שלנו, אם אדם נתקף במחלה, אז הגוף מייצר אימננט, את החיסונים. אז ככה, בכל שמית העולם כולו מצפה להתחדשות, אם חס ושלום אין הזמן ראוי, העולם הישן חוזר כאילו למצבו הקודם. תמיד יש שינויים וחידושים, אבל כנראה בשמית זה מהדברים הכי גדולים. על הקומנים מספר דברים גורליים ביותר שירו בשנת מוצאי השמית. ייתכן מאוד שאלה היו זמנים ראויים לגבולם, כמעט שלא זכינו קורא דברים כפי שקרו. מלחמת העולם השנייה, שהיא יותר צריכה להביא את המשיח, באמת מוצאי שמית היא הסתיימה. סיכום התורה, והיו לך שבע שבתות השנים תשע, ובהם שנה מלמד עניין הסף, כי כל ההיסטוריה קשורה זה בזה, כמו פיוט חד גדיה, שהוא פיוט, מה זה פיוט? כל קטע בו הוא קטע היסטורי, זה אבן דרך בהיסטוריה. ככה הסברנו גם את ההגדה של פסח, מה זה? חוזרים בכל קטע חדש על כל קודנוע. למה חוזרים על כל הקטעים שכבר עברו? לעמדנו שכל שלב בהיסטוריה, כמו לדבר חדש, עניין קיים, מה שהיה קודם. ולברוך הוא חדש בטובה בכל יום כדי מסיבה ראשית. בריאה חדשה שמחדשת את הישן. המילה שנה, יש בה משמעות כפולה, שונה, מלשון חוזר על הדברים, וגם מלשון שונה, שזה אחרת מכל שנה. כי יש תמיד גם חזרה וגם התחדשות. והשמיטה מלמד אותנו את כל זה.